עדן הראל היא עלתה לכותרות לאחרונה כשקיבלה הצעה מנפתלי בנט להצטרף לרשימת הבית היהודי. עכשיו היא מספרת מדוע סרבה ומגלה עוד פרטים על הבית היהודי שלה, מי שהייתה נערת MTV, מרצה היום על התקרבותה לעולם התורה. הכתבה של סיוון רהב מאיר. אני מצטערת על הצפיפות שבו אנחנו רבים מה פילו לנו את העולם המרכזי שם. מרכז שמיים בתל אביב היה מלא עד אפס מקום. מאפל, עדן הראל הגיע לדבר לראשונה על ההתקרבות ליהדות. המודעות בישרו ממאסטר שף למלך העולם. אחת זוכרת אותי מה-MTV, אחת אחרת זוכרת אותי אולי ממאסטר שף, אולי מהפוליטיקה שכמעט הייתי ולא הייתי. תנסו לשחרר את כל מה שיש לכם בתפיסות בראש לגביי, ותראו אותי ככה נקייה, כי אני באה הכי בטוח, ובעזרת השם אני אצליח להגיע אליכם, כי זה... אני יכולה לפקוד מזה, קדושת השם, חזק. יאללה, בואו נתחיל. היא הייתה המנחה הישראלית הראשונה ב-MTV כבר בגיל 18, היא על מסך הטלוויזיה במדינה כבר שנים. אבל הערב היא באה לדבר על גל השמועות, לפיו היא ועודד מנשה חזרו בתשובה. למי ששואל מה דתייה, חילונית, די, אנחנו כבר יצאנו מארון הקודש, ולא, אי אפשר להתחבא יותר. אני קודם כל, אבל ברור שאנחנו בהחלט ככה לקחנו על עצמנו מצוות. אז איך הכל התחיל? הזוג המתוקשר עדן ועודד חיפשו רב שיחתן אותם, והחלו לא פחות ולא יותר באודישנים. כמו רב נולד, תשבו, ופשוט תראו למי אתם מתחברים. היום כשאני חושבת על זה, זה מזעזע, אבל אז זה היה מאוד מצחיק. הגיע הרב הראשון, אני עם שופרות, אני עם יונים עפות באוויר, אני יש לי ילדים ששרים איתי, כל אחד והטריקים שלו. ואז הם שמעו על הרב מרדכי שיינברגר, ביקשו שהוא יחתן אותם, ובאו לפגישה. בית פשוט צנוע, אני כבר רק מהבית ככה, יש לי התרחבות הלב, ואז נכנס הרב. וזה הנקודה שהשתנו לי החיים, בדיוק ברגע הזה שהרב נכנס. הסתכלתי עליו, הוא הסתכל עליי לשנייה והוריד את העיניים. עכשיו אתם צריכים להביא את זה רב זקן מאוד, הוא מקופף ככה מהגיל, אבל עיניים אש בוערות. ואני אומרת, יש פנס עליו שמיר? לא הצלחנו לדבר. הרגשתי שאני כאילו הוא רואה הכל, איזה פתיח, עוד את כל הג'יפה מהעבר, הכל מונח. שמירת כשרות, תפילה, תפילין, שיעורי תורה, מצווה רדפה מצווה, אבל ביחס לשבת, עודד אמר, רק חצי שבת. תקופה ארוכה, שמרנו רק את השישי, מה אתם שומרי שישי? מה אתם שומרי שישי? אנחנו שומרים על השישי בקדושה מהממת. שבת נגמר, טלוויזיה, וואי, טלוויזיה, מה אם עושים בלי טלוויזיה? עד שזה שבת אחד, אני החלטתי לסחור עוד קצת. ובבוקר לא נגעתי בחשמל, והיה פלטה כביכול בגלל היום שישי. אמרתי, יאללה, בוא נסחוב, נראה, ובשקט, בשקט שמרתי את כל השבת. פתאום בצאת שבת, הוא אומר לי, פספסתי, את שמרת שבת? בלעדיי, חוץ בלי. שבת אחרי הוא כבר שמר איתי, ומאז אנחנו שומרים שבת. ברוך השם, כבר איזה 4 שנים, אני חושבת, שעברו מאז. בקהל מקשיבות לה כ-200 תל אביביות מכל המגזרים, ולמופע הראשון היא גם הביאה כמה חברות קרובות. שחקנית הילדים רינת גבאי, מיס עולם לשעבר לינור אברג'יל, שסרבה להצעת הליכוד לשריון בבחירות האחרונות, וגילת בנט, כן, אשתו של יושב ראש הבית היהודי. רגע לפני פרשת אלי אוחנה, נפתלי בנט כזכור הציע לעדן לרוץ במפלגתו, אבל היא החליטה להישאר בבית היהודי הפרטי שלה. מה היה שם עם נפתלי בנט? אוי, איך אני אוהבת את נפתלי, הוא מקסים, הוא איש מקסים, אני פשוט לא מתאימה לפוליטיקה, את רואה, אני מתחילה לדבר, אני מתחילה לפקוד, אני רגשית מדי, זה לא... צריך להיות עם אור כזה חזק, אין לי. איפה היינו בלי תארת משפחה? ואיך אפשר בכלל זוגיות בלי תארת משפחה? אז זוהי עדן הראל גרסת 2015, או אולי יש לומר גרסת תשע"ה. זה לא רק היא כמובן, היא חלק מז'אנר שלם. בעולם הבידור והתרבות הישראלי כבר לא מדברים על חוזרים בתשובה, יותר על מתחזקים. וכך היא מתנצלת בסוף הערב, בפני כל מי שמבקשת סלפי. אני כבר לא נערת מועדונים, היא אומרת בחיוך, אף פעם לא חשבתי שאצטרך לחתוך מוקדם הביתה, אבל בעלי שומר על 5 הילדים.